אנחנו בהרצאה 9 של קורס תכנות מומחי עצמים בשפת C++. אני רוצה להזכיר לכם על מה דיברנו בשבוע שעבר. בשבוע שעבר המשכנו לדבר על אורשה Inheritance, דיברנו על בנה העתקה מנקודת מבט של uh, תורשה, דיברנו על אופרטור שווה, וחזרנו טיפ-טיפונת על uh, מערך דינמי של מצביעים. לאובייקטים, וכאן זה היה חומר מאוד מאוד דומה למה שנלמד בקורס אה, נושאים מתקדמים בשפת C, וטיפ רק שמנו דגש אה, מנקודת מבט של תכנות מונחי עצמי. אוקיי, ההרצאה שלנו היום עוסקת בהרשאות גישה של מחלקת האף, דריסה, overriding, מה זה המושג הזה? שימוש במחלקת סטרינג, תורשה מרובה, אף קדמון משותף. מה עושים איתו? ואנחנו נעשה דוגמה מסכמת, שנשים דגש על כל מיני היבטים של הורשה. אז אני רוצה להזכיר לכם שכאשר דיברנו על הכרזה על מחלקה נגזרת, מחלקת הבן, כתבנו קלאס שם המחלקה נקודתיים public basic class ואני אמרתי שיותר מאוחר אנחנו נדבר מה קורה אם כאן לא כותבים public ומסתבר שאנחנו יכולים חוץ מפאבליק לכתוב גם protected או private. לכל דבר יש לנו פירוש. אז אם אני מדברת על הורשה שהיא public אז מה שהיה public members במחלקת בסיס נשארים public members במחלקה נגזרת מה שהיה פרוטקטיד במחלקת בסיס נשאר פרוטקטיד במחלקה נגזרת, ומה שהיה פראבט במחלקת בסיס נשאר פראבט במחלקה נגזרת, ולמעשה אין לנו גישה. אם אני בוויזביליטי מודיפייר של בייס קלאס אכתוב פרוטקטיד, אז מתודות, ממברס, מתודות ותכונות שהיו public במחלקת בסיס, הפכו לפרוטקטיד במחלקה נגזרת, שהיה protected, protected, מה שהיה פרוטקטיד נשאר פרוטקטיד, מה שהיה פריבט נשאר פריבט, ואם אני הופכת את המחלקה לפריבט מבחינת גזירה, אז מה שהיה פאבליק במחלקת בסיס הופך לפריבט במחלקה שלנו, מה שהיה פרוטקטיד במחלקת בסיס הופך לפריבט, ומה שהיה פריבט נשאר פריבט. אז בואו נעשה כמה דוגמאות בשביל שאנחנו נבין על מה אנחנו מדברים. יש לנו קלאס A מחלקת בסיס, וכאן יש לנו כל שלושת אפשרויות: אינט A שהוא פרייבט, אינט B שהוא פרוטקציית, ואינט C שהוא פאבליק. קלאס B פאבליק A, בקלאס B אני משתמשת בבנה עם שני ארגומנטים, שהוא מאתחל את התכונות B ו-C, אוקיי? A אין לנו גישה ל-A, למה? כי A הוא פרייבט, גם בקלאס B אין לנו גישה אליו. במיין? אם אני מייצרת אובייקט מסוג קלאס B, BI, I, B אינסטנס, עם ערכים 2-3 באמצעות בניי, אז Cout נותן לנו שגיאת קומפילציה, כי מדובר ב-Private Member, ו-Cout גם נותן לנו שגיאת קומפילציה, כי אנחנו מחוץ למחלקה, ואין לנו גישה גם לתכונה שהיא פרוטקטית. אוקיי, okay, אז יש לכם שאלה, אני ממליצה שאתם תעצרו את ההקלטה ותנסו לענות בעצמכם, האם הקוד הבא מתקמפל. אז בואו נדבר על מה שקורה בקוד הזה, ואני חושבת שכעיקרון אתם צריכים לדעת שהוא לא מתקמפל, אז אחרי שאתם טוענים שהוא לא מתקמפל, בדרך כלל מבקשים שאתם תמצאו כל השקיעות. אז אני מתחילה בקלאס A, כאן אין לי שגיאות, הכל בסדר. אני מסתכלת על קלאס B שנגזר מ-A, public A. כאן גם אין לי שגיאות, אז אם יש שגיאות, אז הם כנראה רק במיין, תשימו לב, המיין main פה אצלנו נעצר אחרי אוסף של שורות קוד שאנחנו הבאנו, אבל באופן כללי הוא יכול להימשך. אז אנחנו עושים רק ניתוח לגבי האוסף של שורות שיש לנו כרגע פה. אז תשימו לב, במיין יצרו אובייקט A קטן באמצעות בניי ריק, האם יש בקלאס A בניי ריק? כן, כאילו ממשלב בניי. יצרו אובייקט BI באמצעות בניי עם שני ארגומנטים, יש לנו כזה בניי, אין בעיה. co.pi.a b.i.a, תכונה a היא פרייבט, ולכן שורה הזאת היא שגיאה קומפילציה. Siaut, BI. B הוא פרוטקטד, אנחנו מחוץ למחלקה נגזרת ומחוץ לצאצאים בעולם החיצוני, במיין, ולכן גם פה זאת שגיאה קומפילציה. c.a.b.i.c, אין שום בעיה. Siaut a נקודה A, גם כאן יש לנו שגיאה, כי אנחנו ניגשים לתכונה שהיא פרייבט, מעולם חיצוני, מפונקציית מייל, ואין לנו גישה לתכונה a קטנה של אובייקט a. אז בואו נמשיך בדוגמה שלנו. יש לנו אותו קלאס A, ועכשיו יש לנו שינוי. בקלאס b ההורשה היא protected. קלאס b נקודתיים, פרוטקטיד a. אז תשימו לב, בתוך קלאס b, תכונה שהייתה public a הפכה לפרוטקטיד. בקלאס b התכונה הפכה לפרוטקטיד. קלאס b עצמו עדיין יכול לגשת גם לתכונה b וגם לתכונה c. ל-a לא יכולנו לגשת כי a היה private בקלאס a. ולכן תשימו לב, כאן אם אני מסתכלת על מיין, שאני מייצרת אובייקט בי, איי בי-איי נקודה A ברור שאין לנו גישה, זה ראינו קודם, אבל תשימו לב, עכשיו בי-איי נקודה C שקודם התקמפל, עכשיו אין לנו גישה, כי תכונה c הפכה לפרוטקטד בתוך קלאס b, ולכן אובייקטים של קלאס b רואים את התכונה כפרוטקטד, ולכן במיין, שזה העולם החיצוני, לא ניתן לגשת לתכונה C דרך אובייקט BI של קלאס B. אז לסיכום, כאשר אנחנו מדברים על protected inheritance, אז בגזירה uh, של אובייקטים uh, של מחלקת, uh, מחלקה נגזרת, תכונות שהיו protected ו-public במחלקת בסיס, הופכים ל-protected במחלקה נגזרת. מעולה, אנחנו ממשיכים אפשרות מספר 3. קלאס A אצלנו ללא שינוי, בקלאס B אנחנו מדברים על הורשה שהיא פרייבט קלאס B, פרייבט A. אז תשימו לב, בנאי של קלאס B עדיין יכול לגשת גם לתכונה B וגם לתכונה C, כי התכונות האלה הופכות לפרייבט החל מקלאס B עצמו. ל-n, ל לנו גישה, כי בקלאס A התכונה A קטנה הייתה private. עכשיו בואו נלך לעוד רמה. בואו נדבר על קלאס C שנגזר מ-B. אז בקלאס C, שאני כותבת בנה עם שני ארגומנטים ואני מנסה להגיד B מקבל db, C מקבל dc, אני מקבלת הודעת שגיאה מהקומפיילר. כי b ו-C הפכו לפרייבט. מתי הם הפכו לפרייבט? קודם, בשלב של הורשה, כאן, החל מקלאס b, התכונות שהיו protected וpublic הפכו לפרייבט, ולכן עכשיו אין לנו גם, אין לנו גישה לא ל-b ולא ל-c, ולכן בואו נדבר שוב על main. אם אני ב-main את אובייקט bi, אז אין גישה לא לתכונה A, אבל גם לא לתכונה C, כי התכונה C עכשיו היא uh, private ולא ניתנת לגישה. אז תשימו לב לסיכום, private inheritance, בדיוק מה שאנחנו ראינו כאן, כאשר אנחנו גוזרים משהו ממחלקה שיש לנו private inheritance, אז תכונות שקודם היו public וprotected, הופכים לפרייבט במחלקה נגזרת ובמה שנגזר ממנה ובעולם החיצוני. עכשיו אני רוצה לתקן את השגיאה של הבנאי של קלאסי. אני טוענת שכן יש לנו דרך ליצור אובייקט של קלאסי ויש, ותהיה לנו גישה גם לשדה B וגם לשדה C, ואנחנו נצליח להתחיל אותם. אז בואו נסתכל על דוגמה מספר 4 שלנו, ותשימו לב, קלאס A אותו קלאס A שראינו קודם, קלאס B אותו קלאס B עם פרייבט A, ועכשיו בקלאס C אני עושה תיקון. במקום להשתמש בבנה של קלאס C שאני ישירות ניגשת ל-B ול-D, אני משתמשת בבנאי של קלאס B עם שני ארגומנטים. דרך אגב, אני רוצה להזכיר לכם שהייתה לכם עוד סיבה, בדוגמה מספר 3, למה הדברים לא עבדו ולא התקמפלו. אז תרשו לי לשאול את אתכם, כאשר אתם כאן, הייתם בבנאי של קלאס C, לאיזה בנאי של מחלקת בסיס קראנו? אז תשימו לב, קלאס C נגזר מ-B, מכיוון שאני בקוד שלי לא קראתי לאף בניי, אז קומפיילר קרא כאן לבניי הריק של קלאס B בצורה אוטומטית, בצורה דפולטיבית, דיברנו על זה בהרצאה הקודמת, אבל לקלאס B אין בניי ריק. ולכן כאן, חוץ משגיאה שקשורה להרשאות גישה, יש לנו עוד שגיאה שאנחנו השתמשנו בבניי הריק של קלאס B. ואין לנו אותו. בדוגמה מספר 4 לעומת זאת, השגיאה הזאת מתוקנת, כי אני בקלאס C שאני מקבלת את ה-B ו-C הערכים החדשים, מאתחלת את הערכים באמצעות בניי של קלאס B, ובניי של קלאס B נשאר פאבליק ואנחנו יכולים להשתמש בו, ואז בפנים כבר אין לנו מה לעשות. האם הדוגמה הזאת מתקמפלת? התשובה היא עדיין לא מתקמפלת, אבל עכשיו השגיאה היא רק במיין. במיין שכתוב לי שאני מייצרת אובייקט C קטן מסוג קלאסי עם ערכים 1 ו-10, זאת שורה שעכשיו מצליחה, כי הבנה של קלאסי עכשיו תקין, אבל כשאני עושה cout c.c, אנחנו לא יכולים לגשת לתכונה c, כי תכונה C הפכה ל-Private. עכשיו, ב-Compulation error, קומפיילר כותב לנו A.2.C, Not Accessible, because B uses from A. זאת אומרת, אם אנחנו גם שמים לב להודעת שגיאה, אז הודעת שגיאה בהחלט אמרה לנו כל מה שלא תקין אצלנו וכל מה שצריך לתקן. בזה סיימנו לדבר על הרשות גישה. של מחלקת בסיס.